צרק שלא רוצה, אבל קשה. רק יובל לא רוצה. אבל. סתיוי? סתיו? אין לך מתפרים. יש לך אותיות יפות. איפה אבא? תחייך אליו. תראה לו שאתה שמח. לבדיקת שיניים עשינו את החיוך. החיוך הזה. איזה חולצה לבנה יפה, הכי יפה. אני אלך רגע לראות מה עם מחלה. אילנה. הנה אשל, עמית, עשו שלום. על זה אפשר לשבת, אבל אין כמו דשא. נכון, אבל... לך יש מכנסיים. לא, אבל זה את רושמת, מספר... מה? עשו שלום. לא אותך? לא מצלם אותך. אבא, יש לה הרבה. לארבלי? הנה.